טוב, אז מה קורה חברים? כאן ליאב, והיום יש לי את המספר האמיתי של השטן האמיתי. אז בואו נתקשר אליו. הנה, כמו שאתם רואים זה המספר, ובואו נתקשר אליו ונראה מה יקרה. כמו שאתם רואים זה מחייג. בואו נראה מי יענה לנו. שלום, הלקוח אינו יכול לקבל את שיחתכם כרגע. סנן אותה. אז בואו נתקשר עוד פעם. אולי כמעט דרסו אותי עכשיו. לא דרסו אותי, עבר אותו. פאק. הלו? פאק. זה הקול של ווייז. וואי. בוא נתקשר עוד פעם. רק שתדעו שאני עכשיו לבד ברחוב בחושך. אז טוב שנייה. מלחיץ פה. אני לבד ברחוב עכשיו בחושך, באמת אני בדרך הביתה. טוב, הוא ענה לנו. מלחיץ טיפה. זה המספר האמיתי, כמו שאתם רואים, הוא ענה לנו והכל כזה. טוב, בואו נתק אולי עכשיו. טוב, אז זה הסרטון להיום. אתם יכולים להתקשר. המספר, זה המספר 24 וכל הששים האלה. וצריך להיות 10 מספרים, פשוט 7 פעמים 6 וזה יעבוד. כן, אני די מפחדת כי אני לבד עכשיו ברחוב בשום מקום. אז מפחיד קצת. אני לא יודעת איפה אני באמת עכשיו. אני כאילו די יודעת, אבל אני בדרך והגעתי למקום לא ידוע. אני צריך מפה לצד. טוב, אז זה הסרטון להיום. אם אהבתם תעשו לייק וסאב. אני הייתי ליאב, אז יאללה ביי.